יופי של נקודה, יש לנו פה מאץ' פוינט. יאללה ילד, תתרכז בכדור, כל השאר יבוא לבד. זה בבית, במרכז הטניס, אל תפספס. לנד רובר מגישה, אירוע מחירות שאסור לפספס. מרכז הטניס ברמת השרון, 26 עד 28 במרס. כל דגמי לנד רובר במחירים שאסור לפספס. לפרטים כוכבי 93-93. לנד רובר, above and beyond.